הדוקר מתחיל עכשיו. עדיף כישלון מפואר מחלומות במגירה, דירה חדר בפינה של הפינה, אני לא יכול להירגע, נשבר לי הזין לאסוף נשים פצועות בסוף הלילה. הדיף התעוף השיגעות, רק לא הפחד הוא גומר אותי, רק חדר בפינה של הפינה, לא יכול להירגע, נשאר קצת אוויר לסיבוב אחרון. אני לא רואה איך אני יוצא מזה, איך אני הופך את זה לאהבה. אני לא רואה איך אני יוצא מזה, איך אני הופך את זה לאהבה. לא